היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין, ובסרטון הזה רציתי להזמין אתכם להצטרף אליי לסיור קצר בברלין של אז והיום. ועל הפרק, הגסטאפו. גסטאפו בגרמנית, גהיימה שטאטספוליצאי, מה שאומר בתרגום חופשי לעברית, המשטרה החשאית של המדינה. אם תרצו לסבר לכם את האוזן, אז זה כמו ה-FBI האמריקאי או השב"כ הישראלי. הגסטאפו צמחה במחלקה המדינית של המשטרה הפרוסית בברלין בימי רפובליקת ויימאר. באותה עת, הגסטאפו היה גוף מודיעיני של המשטרה. אך עם עליית היטלר לשלטון ב-1933, הוא הופך את הגסטאפו להיות מכשיר הדיכוי וההרס העיקרי של הנאציזם. היטלר ממנה את הרמן גורינג, שהיה בשעתו שר הפנים הפרוסי ולימים גם מפקד חיל האוויר הנאצי, לעמוד בראש הארגון. הרמן באותה תקופה שעמוס עד מעל הראש, ממנה את רודולף דילס להיות מנהלה הראשון של הגסטאפו. דילס היה איש שירות מדינה בעל תואר במשפטים, אך גם אוהד מושבע של הנאציזם. היה לו תפקיד חיוני מאוד בהפיכת הגסטאפו ממנגנון מודיעיני תמים לכאורה, המשרת מדינת חוק דמוקרטית, למנגנון בעל סמכויות הוצאה לפועל של רודנות טוטליטרית. ב-1934 הגסטאפו עובר לידיו של הימלר, וזה ממנה לראש הארגון את הכוכב העולה של המפלגה הנאצית, האחד והיחיד, שהיטלר מכנה אותו האיש בעל לב הברזל, לא תאמינו, ריינרד היידריך. אם השם הזה מצלצל לכם מוכר, אתם לא טועים. היידריך, 8 שנים אחר כך, ב-1942, עומד בראש ועידת ונזה. כן, כן, המקום בו דנו על אופן ביצוע הפתרון הסופי, התוכנית להשמדת יהודי אירופה. תחת ידיו של היידריך אתם בטח מנחשים נכון, הגסטאפו עולה מהר בסולם הזוועות, והופך להיות המכשיר העיקרי של השלטון כנגד היהודים. הגסטאפו שירתה נאמנה את היטלר ואת מטרתו לעצב מחדש את העולם בצלם הנאציזם. בשלביה הראשונים קיבלו מיליוני גרמנים, אחר כך גם שיתפו איתה פעולה. ובעצם כך נתנו לה את החותמת שאפשרה את הזוועות שלה. בסיור הקלאסי שלי חברים, אנו נבקר כאן. כאן, כמה עשרות מטרים מאחוריי, עומדת לה החומה. אותה חומה שחילקה אז את ברלין למזרח ומערב. אבל כמה עשרות שנים לפני הסיפור הלא פשוט של החומה, סופר כאן סיפור אחר. הסיפור של הגסטאפו. על מנת להצטרף לסיור הקלאסי או לכל סיור אחר, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי שנקרא אמיר בברלין, בגוגל או בפייסבוק. ושם, תחת הכותרת הסיורים שלנו, פשוט להירשם ולהבטיח את מקומכם כבר בסיור הבא. הסיורים שלי של אמיר בברלין יוצאים מנקודת המפגש בכניסה לתחנת הרכבת של גן החיות, שנקראת תחנת צואולוגישר גרטן.
אני וחבריי המדריכים נחכה לכם שם כל יום ב-10 בבוקר. אז להתראות בקרוב בברלין.